לגבי הפרויקטים, שקל מול שקל, אני מסכימה איתך לגמרי שהשיטה הידועה והמקובלת של שקל מול שקל היא שיטה מאוד בעייתית. כי בגדול מה שהיא עושה היא מחלישה את החלשים ומחזקת את החזקים. כי אם יש פרויקט של 200,000 שקל והמועצה אומרת אנחנו מביאים 100, תביאו אתם 100, יישוב שאין לו 100 ויש לנו הרבה מאוד יישובים במועצה שאין להם את 100 להביא, אז הפרויקט עובר ליישוב הבא. השיטה הזאת היא מאוד בעייתית כי המועצה עובדת כאילו בשיטה שוויונית, אבל השוויון הזה בעצם מחליש את החלשים ומחזק את החזקים. אני מתכוונת לבדוק לעומק. אני חושבת שזו באמת החלטה של ראש רשות, אני לא יודעת להגיד, אני צריכה לבדוק את זה. אם זו החלטה של הרשות על דרך חלוקת המשאבים, ואפשר לא לחלק שקל מול שקל, אני מתכוונת פחות ופחות להשתמש בזה, למרות שאיפה שאפשר כן להשתמש בזה, אבל יש הרבה מאוד יישובים שצריכים לקבל תקציב לפרויקטים ולא בשיטה הזאת.